יספר לנו עכשיו על האדם הכי מאושר במהלך הערב, האיש עם הכובע הירוק, רם. כן, אז זה מאיר תפירו. האמת היא שאני נמצא ליד מאיר תפירו הגדול יותר, וניסיון להביא אותו למאיר תפירו הקטן שמתרוצץ. מאיר כבר איתי. בוא ננסה רגע את הזמן, קודם כל נדבר כדורסל. אתה רוצה לדבר על ההתחלה, או שנראה לי שיותר מתאים לך לדבר דווקא על הסוף? תמיד לימדו אותי לדבר בסוף, אתה יודע, כסף סופרים למדרגות. עשינו משחק טוב מאוד, אנחנו בתקופה טובה, אנחנו משחקים כדורסל טוב, משחקים ביחד, וזה מה שבעצם חשוב. עד כמה כשעולים לשחק משחק כזה שלמעשה בשביל הפועל ירושלים אין לו שום משמעות, עד כמה חושבים באמת על הפלייאוף, על הדבר האמיתי? קודם כל, יש הרבה משמעות, יש פה 3,000 צופים שבאים לראות אותנו כל משחק, ולנו, לתוך שחקנים, יש איזו משמעות גדולה, כי הם לא באים פה בחינה, הם משלמים פה הרבה כסף בשביל לראות קבוצה טובה וקבוצה שמשחקת כדורסל טוב. אנחנו שמחים שאנחנו מצליחים להעניק להם את זה השנה, ובסך הכל אנחנו עובדים על כל מיני דברים כדי לשפר עמדות לקראת הפיינל 4, וכיומנו מובטח שם, וצריכים לעבוד בכושר הכי טוב לשם, לעשות דברים יפים. עכשיו בואו נדבר על דבר שבלי ספק חשוב יותר מכדורסל, עמותת שלווה לילדים עם צרכים מיוחדים, הפועל ירושלים, עושה הרבה מאמצים. ידעת שיש ילד שקוראים לו בשמך? לפני המשחק יובל קורן אמר לי, האיש שיווק שלנו, ואני חושב שהפועל ירושלים עושים מעשים, באמת, מעבר לכדורסל, מעשים מדהימים. מאמצים כל מיני אגודות, זו לא האגודה היחידה שמאמצים, יש הרבה אגודות שאנחנו הולכים ותורמים מזמננו כדי להיות שם, אנחנו שמחים מזה ואוהבים את זה. אני שמח שגם היום יכלנו באמת לתרום ולשמח את החבר'ה האלה. מאיר, תודה רבה. תודה לכם. כן, אז הילד עם הכובע הירוק, שמו מאיר תפירו, שייך לקבוצת ילדים ונערים ממוסד, המוסד למוגבלים בירושלים, שהפועל ירושלים מארחת כאן הערב. החלום שלו זה היה להיפגש עם השחקן בשם מאיר תפירו, הוא מגשים את החלום. הקרוז ביקש לפני סוף המשחק מהאוהדים להישאר דקה, כי יש שם הפתעה. אף אחד לא הלך הביתה, כולם נשארו בחוץ מהשחקן מאיר תפירו. הנער הזה ששמו מאיר תפירו מקבל גם את כל האהבה של הקהל בירושלים יחד עם החברים שלו, ואנחנו מאוד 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 אוהבים את זה.